מישהו שלא מדבר, דנה? מה נתרק איתך? אוח, לא ישנתי כבר יומיים, הטלפון של השכנים לא מפסיק לצלצל. נו בטח, פה אתה בונה, כן. מה הבעיה בפתח תקווה? זה רק 10 דקות מראש העין. לא, יא מעופף. מי בא לישון על החלון של ביטוח ישיר כשהם נותנים חודש מתנה? ביטוח ישיר שלום. אז אני יכול לבוא לישון אצלך? מה? בכיף, מה? אתה יודע אבל שיש לי חתול. גדול. למה לעשות סיפור מביטוח? מתקשרים, מצטרפים ונהנים מחודש מתנה ברכישת ביטוח מקיף לרכב. הקשר לחמש ביטוח ישיר.